שלום לכם. אנחנו נדבר היום מה ההשפעה של בינה מלאכותית שמתפתחת עם השנים האחרונות על כל המשפט הפלילי ובכלל על דיני מעצרים וחיפוש. לאחרונה משרדנו נתקל בתופעה שאדם שהגיע לשדה התעופה בכניסתו לישראל, כפי שידוע, לשוטר יש סמכות לעשות חיפוש אם יש חשד סביר שהוא חושד במישהו שהוא ביצע עבירת פשע או שהוא מחזיק ראיה או שהוא מחזיק סמים או בכלל כל דבר שעשוי לעורר חשד מסוים לפי שיקול דעתו של השוטר או של הפקח מכס שעומד בנתב"ג. ולאחרונה נתקלנו בשאלה מה קורה אם הם מפעילים מערכת AI חכמה שהיא זו שאומרת להם תחפש על הבחור הזה או תבדוק את הבחור הזה. זאת אומרת, השיקול דעת שאמור להיות לאדם רגיל על פי החוק הוא למעשה מוחלף היום על ידי שיקול דעת של מחשב, של AI, של תוכנה חכמה, שהיא זו שקובעת מה השיקולים, וכנראה המשטרה גם כן מזינה את אותם קריטריונים שהם מבקשים מהתוכנה לשקול. לדעתנו זה לא מוסדר בחוק, זה פסול. אני לא חושב שהמחשבים יכולים להחליף כרגע שיקול דעת של שוטר, ומה גם שהמחוקק לא תיקן את זה ואפשר את זה. כמובן שהם לא רוצים לתת את הנתונים שהם מכניסים לתוכנה, המשטרה מסרבת לתת את הדברים האלה, והדברים האלה יעלו שאלות רבות. נקודה נוספת שאני רוצה להעלות זה עצם החיפוש עצמו. החיפוש עצמו יכול להיחשב כחוקי או כלא חוקי, אם באמת יגלו שהדבר הזה לא הוסדר, וה-AI שקל את הדברים לפי קריטריונים שהם לא ראויים והם לא חוקתיים, אז בהחלט יוכלו לפסול גם את החיפוש הזה. אני רוצה לומר ולסיים בקצרה שבכלל כל הנושא הזה של פיתוח AI ובכלל תוכנות ChatGPT צריכות לקחת בחשבון, כי כל דבר שמדברים וכל דבר שאומרים וכל דבר ששואלים יכול להוות אחר כך חרב פיפיות כנגד אותו אדם ששאל. המשטרה יכולה לתפוס את זה. אני גם חושב שיכולים לפנות לאותה תוכנה עצמה, לענן עצמו, לבקש את החומרים שיש בענן מהבעלים של החברה, מהחברה עצמה, לקבל צווים בינלאומיים, או אם שתופסים את זה בטלפון עצמו, אז יש בעיה נוספת, כי אפשר לקחת את החומר הזה ולהשתמש בו כנגד האדם. לכן הדברים האלה צריכים להישקל בזהירות היום, ואנחנו מתמחים בתחום הזה, ואנחנו יודעים בדיוק איך להדריך את הלקוחות שלנו, ואיך לפסול ראיות אם צריך, ואיך לטעון טענות בעניין הזה, ולכן צריך להתייעץ לפני זה ולבדוק טוב טוב כל אחד את הטלפון שלו ומה עושים ואיך עונים, ובכלל לקחת את הדברים האלה לתשומת לבכם.